שלום לכולם. אחרי שדיברנו על המוניציפציה באופן כללי, היום נדבר על המוניציפציה ליהודים. וכדי להשאיר אתכם סקרנים, אני רוצה לספר לכם שבפרק זה, בין 3 פרקים, סוף, משפחה אחת, יהודית, עשירה, שכולנו מכירים, ולמה האושר שלהם והפרסום שלהם הם בזכות המוניציפציה שניתנה ליהודים. המוניציפציה, שפירושה מתן שוויון זכויות על פי החוק, ניתנה ליהודי מערב אירופה בלבד בסוף המאה ה-18. עכשיו, מה זה אומר ניתנה המוניציפציה ליהודים? זה אומר שאותם מנהיגים במדינות מערב אירופה, כמו צרפת לדוגמה, השוותה את מעמדם החוקי של היהודים לנוצרים תושבי המדינה, פעם ראשונה בהיסטוריה היהודית שדבר כזה קורה, כי תמיד היהודים היו מופלים לרעה לעומת שכניהם הנוצרים, לכן זה כל כך מהפכני. שאומרים להשוות מעמד חוקי מתכוונים שהיהודים, כמו הנוצרים, תושבי צרפת, תושבי אותם מדינות אירופה, יהיו בעלי אותם זכויות. לדוגמה, יהיו בעלי שוויון בפני החוק ויוכלו להשתלב בחיי התרבות, הכלכלה והמדינה. עכשיו אנחנו צריכים להבין את חיי היהודים באירופה של אותה תקופה לפני שניתנה להם המוניציפציה כדי להבין עד כמה הדבר הזה מהפכני. ועל זה נדבר בסרטון הבא. תודה על ההקשבה.